כן שרון, וזו תופעה צריך לומר שמטרידה את משטרת ישראל שעוסקת בה בימים אלו. מדובר בתופעה בגנבי הרכבים מהפזורה הבדואית בנגב מצאו שיטה חדשה להסתיר את הסחורה והשלל שהם גונבים מאזור הדרום. שם הם בעצם חופרים מערות בתוך הפזורה הבדואית בנגב, כפי שאפשר לראות על המסך. הם מביאים לשם את הסחורה הגנובה, את הרכבים הגנובים, מפרקים אותם לחתיכות, הם מוכרים אותם לכל המרבה במחיר, וכך בעצם הם מצליחים להערים על המשטרה. במקום מה שהם היו עושים בעבר, לוקחים את הרכב לתוך רעת או לתוך מקום כזה או אחר, ושם הם חשופים יותר לכוחות המשטרה. הם מצאו שיטה חדשה, הם פשוט לוקחים את הרכב לתוך המערה המוסתרת מעיני האנשים. במקרה הזה צריך לומר, המשטרה הצליחה לגלות את המערה הזו, שוטרי תחנת שגב שלום, ולשים את ידה על הרכבים. צריך לומר ביושר שחשודים טרם נתפסו. מדובר בתופעה די מטרידה, שנקווה שהמשטרה תצליח לשים עליה יד וסוף. ואתה אומר לי שהמשטרה מעריכה שיש עוד כמה וכמה מערות שוד כאלה ברחבי הנגב, אבל לא יודעים בדיוק כמה? בדיוק, זה בדיוק הנקודה הגדולה שרון, שלא יודעים בדיוק איפה, כמה ולמה, אבל במשטרה מעריכים שלא מעט מערות כאלו נחפרו בשנה האחרונה בשביל להחביא את השלל. אנחנו יודעים שאחוזי הגניבות הרכבים באזור הדרום נמצאים במגמת עלייה מאוד מטרידה, בעיקר בשנה האחרונה, והתופעה הזו של הסתרת הרכבים מצליחה להדאיג גם את משטרת ישראל, שמתקשה להתמודד עם כך. אנחנו יודעים שברגע שאותם עבריינים לוקחים את הרכב לתוך עיר או למקום יושב, המשטרה יכולה בעזרת מידע מודיעין עם מצלמות אבטחה ומשטפים להצליח להגיע לאותם גנבי רכבים. אבל כשהם מגיעים עם אותו רכב לתוך מערה סודית בתוך הפזורה הבדואית בנגב, קשה מאוד לאתר אותם. כן. וזה בעצם התופעה שמטרידה את המשטרה, נקווה שיצליחו לשים לסוף, כי תופעה שמטרידה גם את כל תושבי הנגב. נתפס. אריאל, תודה רבה. סדר.